ערב טוב לכולם, ברוכות הנמצאות, שיעור יהדות והורות לפרשת אמור. השם של השיעור שלנו היום זה שיטת החינוך היחידה שבאמת עובדת. מעניין. זה כותרת מחייבת, אבל אני מקווה שנצדיק אותה. אז אנחנו רוצים ללמוד מהפרשה שלנו מה היא מלמדת אותנו על יחסים בין גדולים לקטנים, כאילו מה האחריות של הגדולים לקטנים, או בין בני זוג, או בכלל בינינו לבין עצמנו. והתשובה שהפרשה שלנו נותנת לנו, שהתשובה היא להזהיר. זה התשובה, אנחנו עכשיו נפתח אותה, נלמד ונראה מה זה, לאן זה לוקח אותנו. אז הגענו לפרשה השמינית של חומש ויקרא, פרשת אמור, ובכל פעם שאנחנו מגיעים לפרשה הזאת, אני יודעת בוודאות שהאביב הגיע, למרות שלא מרגישים את זה היום, והקיץ, כן, והקיץ בפתח, כי זו הפרשה של בעלי, הוא חוגג יום הולד בפרשת ואמור, זו פרשת הבר מצווה שלו, כן. אז אנחנו יודעים שזו הפרשה שמכניסה אותנו לקיץ, אז אני רוצה להקדיש לבעלי את השיעור הזה, עופר בן חיה, לאחל לו עוד שנים רבות של בריאות איתנה בגוף ובנפש, שיהיה לו ברכה והצלחה בכל, שיהיה לו פרנסה מבורכת ומשופעת ובקלות, שיהיה לו נחת אמיתית יהודית מהילדים שלו ושלי גם, שיהיה לו הרבה ימים של שמש וגלים לגלוש, וכל טוב ובאמת אהבה, אהבה כל הזמן, כן. מצד אמא שלו, בעלי הוא כהן, זאת אומרת, הוא לא כהן כי זה לא אבא, אבל זה מהצד של אמא, זה כהנים. אז זאת אומרת שזורם לו בדם, דם של כהנים, וזה מאוד מתאים כי פרשת אמור זה פרשת הכהנים. זה פרשת הכהנים בחומש הכהנים. יש הרי, אנחנו יודעים שחז"ל נתנו שמות נוספים לכל החומשים, לכל חומש יש עוד שם מעבר לשמות שאנחנו מכירים. אז לספר בראשית קוראים חומש ישרים על שם האבות שהיו ישרים. לספר שמות קוראים ספר הגלות, ספר הגאולה, כי זה, אוקיי, זה הסיפור מצרים. של יציאת מצרים וקבלת התורה. לחומש במדבר קוראים ספר הפקודים, מכיוון שבמהלך חומש במדבר יש פעמיים מפקדים שנעשים במדבר. לספר דברים קוראים משנה תורה, כי זה הספר שמשה רבנו חוזר על כל התורה כולה ומוסיף את המצוות שתלויות בארץ ישראל שנכנסים אליה. כאילו שונה, חוזר, זה שונה עוד הפעם, ולספר ויקרא נקרא תורת כהנים, חומש ויקרא, בגלל שהוא מתעסק בהרבה מאוד במצוות שקשורות בכהנים, הלכות של קורבנות, הקרבת קורבנות, המזבח וכו' וכו'. מתעסק הרבה מאוד בקדושה. אז בפרשות הקודמת דיברנו על הקדושה של עם ישראל בכלל, על האופן שבו עם ישראל אמור להיות קדוש, מובדל משאר העמים, כל זה על מנת שהשכינה תוכל לשכון בתוכנו. אבל הפרשה שלנו, פרשת אמור, עוסקת בעיקר בכהנים, בשבט הכהונה, שהוא מובדל או נפרד יותר מעם ישראל. הרי שבט שאין לנו החלה בארץ ישראל, זה שבט שבעצם משרת את הקדוש ברוך הוא ואת עם ישראל במקדש, ולכן הם אלה שמקבלים את התרומות ואת הקורבנות ואת המעשרות, שבעצם עם ישראל מפרנס אותם. ובעצם התפקיד שלהם הראשי זה לשרת את הקדוש ברוך הוא ולדאוג לזה שהם יעשו את זה בצורה הנכונה כדי שהשכינה באמת תוכל לרדת ולהיות בתוך עם ישראל. והפרשה נפתחת בפסוק ויאמר השם אל משה אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת אליהם לנפש לא יטמא בעמיו. אנחנו לא נתייחס לכל הפסוק הזה, כי זה מדבר, הפרשה מתחילה ומדברת הרבה על טומאת המת, שזו טומאה מאוד חמורה מבחינת כהן, כהנים הרי לא יכולים להיכנס לבית קברות אפילו, יש המון המון הלכות וחוקים שקשורים לכהנים בלבד. אנחנו נתייחס לדבר מעניין שיש בפסוק הזה, שמיד קופץ, לא יודעת אם שמתם לב, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת אליהם, אמור ואמרת, פעמיים יש לנו אמור ואמרת. אז רש"י כותב לנו, אמור ואמרת, להזהיר, הנה להזהיר, גדולים על הקטנים, להזהיר, להזהיר, בהי, להזהיר. לא, להזהיר זה כאילו כמו
מדגישה פעמיים את אותו דבר. איך זה להזהיר? איך להזהיר זה להדגיש פעמיים? ואמרת. אז בוא נראה מה הוא אומר. רש"י מתבסס על פסוק ממסכת יבמות, שכתוב שם שתי האמירות הללו, למה להזהיר גדולים על הקטנים שלא יתמעו. עכשיו בוא ננסה להבין את זה יותר בכלל, על מה הם מדברים פה. אז אנחנו הולכים לפשוטו של מדרש, שיסביר לנו את רש"י. כי רש"י לא מה הוא אומר, שתי מילים וחצי, להזהיר גדולים על הקטנים. אז מה זה אומר? אמור ואמרת שווה להזהיר? זה מה שהוא אומר, להזהיר גדולים על הקטנים. זה הפירוש שלו לאמור ואמרת. מה המשך של המשפט? ואמרת אליהם, לנפש לא יתמע בעמיו. זה לא משנה. זה לא מזרק שבוע. אז פשוטו של מדרש מפרש לנו את רש"י. והוא אומר, כפל הכתוב והזכיר פעמיים לשון אמירה. אמור ואמרת. ואז הוא חוזר על רש"י, כדי להזהיר גדולים על מה? על טהרתם של הקטנים. מה זה אומר? שהגדולים יזהירו את הקטנים מלהיטמא. או, אם אנחנו נפרש את זה עוד יותר, בעצם זה מה שאמור, מה שאנחנו צריכים להבין שכתוב, אמור על הגדולים שיאמרו כך לקטנים. זאת הכוונה. מה זה אומר? לפי רש"י. לפי רש"י, פשוטו של מדרש מפרש לנו את רש"י. מה את מבינה? אמור ואמרת, תבין תבין את מה שאני אומר לך ותביא את זה הלאה. אוקיי, אבל הוא אומר לא סתם הלאה, הוא אומר שהגדולים... האמור זה כמו תבין, זו דעתי. האמור, הוא אומר, האמור זה, הכוונה כאן שבאמת להעביר את זה הלאה, אבל שהגדולים, הוא אמר, דבר אל בני אהרון הכהנים, אל אלה שכבר כהנים, אבל הם צריכים להעביר את זה הלאה אל הקטנים, אל הילדים של השבט הכהנים שעדיין לא כהנים. הם צריכים ללמד אותם את כל החוקים האלה, הם צריכים להזהיר אותם על כל האזהרות האלה, כדי שכשהם יגדלו ויגיעו למצב שהם כבר כהנים, הם ידעו איך לעשות את זה כמו שצריך. זאת בעצם הכוונה. ולי יש סיטואציה, כשהייתי מדברת על הילדים שלי שהם היו קטנים, אז הייתי אומרת להם, פעם בעברית ופעם באנגלית, שבטוח יבינו. וזה מה שאני אומרת פה, לחזור כזה, שבטוח יבינו את מה שהם צריכים להעביר. כן. אז בוא נראה עוד פעם, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת להם, כן, אפשר להבין את זה גם ככה, כאילו אני אגיד לך את זה פעם ואני אגיד את זה פעמיים כדי שבטוח... כמו שאתה אומרת, אני מזהיר אותך, כאילו, תשימי לב. כן. אבל אנחנו בוא נראה אבל מה רש"י כאן, לא סתם רש"י מסביר את מה שהוא מסביר, ופשוטו של מקרא אומר לנו עוד פעם, הם משתמשים במילה מאוד מסוימת. הוא לא אומר חזור, הוא לא אומר שונה, הוא לא אומר תסביר, הוא אומר תזהיר. הוא משתמש במילה להזהיר, שזו מילה מאוד עם עוצמה, עם כוח. אז אנחנו מבינים את ההוראה הזאת מאוד בפשטות, מהדברים של רש"י ושל פשוטו של מקרא, שהגדולים אחראים לחנך את הקטנים. זה מה שהם אומרים לנו. יש לכם כאן אחריות. אני הקדוש ברוך הוא אומר לך משה, ואתה משה אחראי להעביר לשבט הכהנים הבוגרים, והם אחראים לחנך את פרחי הכהונה, כדי שיגדלו ויעשו את העבודה שלכם בדיוק כמו שאני מסביר את זה עכשיו למשה. הסיבוב הזה צריך, הלופ הזה צריך להיגמר. אבל כמובן שיש כאן עוד עומק לדברים, אנחנו הפעם לא מסתפקים רק בזה, במיוחד שהמילה שמשתמשים בה היא מאוד מוזרה, אם אפשר להגיד את זה. מוזר, מילה להזהיר. הרבי מלובביץ' אומר שהפרשה שלנו מכילה לא רק הוראות לשבט הכהנים, אלא בהמשך יש גם הוראות לכלל ישראל. ולכן הוא אומר, אפשר לראות במשפט הזה, בהזהרה הזאת, אזהרה כללית להורים על חשיבות חינוך הילדים. זאת אומרת, זה לא רק אזהרה אישית לשבט הכהנים ולכהנים להזהיר וללמד ולשנות ולחזור על וללמד את פרחי הכהונה הצעירים כדי שיגדלו וידעו מה צריך לעשות, אלא בכלל הרמי מלואי שומר, יש כאן עניין בכלל של אזהרה, עוד הפעם, המילה הזאת, אזהרה להורים בכלל על עניין של חינוך הילדים. אז אנחנו יודעים שאין דבר כזה, אין הורה שלא רוצה
ולא מודע לחשיבות הזאת, ואין הורה שלא רוצה לעשות את העבודה בצורה הטובה ביותר, אלא שלא תמיד יודעים איך ולא תמיד יודעים מה, או בסדר אחר, לא תמיד יודעים מה ולא תמיד יודעים איך. יש דברים שהם די ברורים מאליהם, שנוגעים למותר ואסור, לנכון ולא אסור, לנכון ולא נכון, לבסדר ולא בסדר. את כל הדברים האלה קיבלנו כבר במעמד הר סיני, עם עשרת הדיברות, עם התורה שבכתב, עם התורה שבעל פה. יש לנו ספר של חוקים ומשפטים, הדברים מאוד ברורים מבחינת הגבולות והחוקים. מה נכון, מה לא נכון, מה מותר, מה אסור, מה בסדר, מה לא בסדר, מה אפשר, מה אי אפשר. אבל אנחנו מדברים כאן על משהו הרבה יותר עמוק מעבר לנכון ולא נכון. החינוך, הרבי מלובביץ' אומר, אינו נגמר בשלב הראשון של הצבת הגבולות הבסיסיים, אלא כלולה בו, בחינוך, החובה לקדם את ילדינו לעבר שלמות רוחנית. הוא מדבר כאן על איזשהו רובד שהוא מעבר לרובד של חיי היום-יום, של תעשה ככה ואל תעשה ככה. יש כאן איזושהי פנייה לרובד רוחני פנימי שלא קשור כביכול, אפשר נגיד להפריד אותו, מהעניינים היומיומיים הרגילים של החיים, של הנכון ולא נכון, מותר ואסור. אז איך אנחנו אמורים לעשות את זה? הפרשה שלנו אומרת לנו, להזהיר גדולים על הקטנים. אבל אנחנו לא מדברים פה על אזהרות של נו נו נו. מדברים פה על אזהרות מסוג אחר. על איזה אזהרות? אנחנו כבר מתקדמים בעצם, מכיוון שכבר עברנו את מעמד הר סיני, כבר עברנו את החלק הזה, של כל הדברים של יש לנו את הפסוק סור מרע ועשה טוב, אוקיי? בתהילים, סור ועשה טוב, בקשר לא ברות פה. אנחנו אומרים שבחינוך יש לנו שתי אופנים של חינוך, סור מרע ועשה טוב. סור מרע זה גבולות, גבולות וחוקים, לא, לא, כן, כן. סור מרע, אל תעשה דברים רעים, זה אסור, זה מותר, זה לא, זה כן, זה, זה. היינו שם, עברנו את זה כבר, אנחנו עכשיו מתקדמים לשלב אחר, לשלב גבוה יותר, לשלב מתפתח יותר, של ועשה טוב. את הסור מרע הבנו. גדלנו קצת, עכשיו צריכים להתקדם. את החינוך של הגבולות מיצינו. הילדים כבר גדלו קצת, הם כבר מבינים את הקונספט של מה מותר ומה אסור. עכשיו אומרת לנו הפרשה, עכשיו זה זמן של ועשה טוב. איך? במקום להזהיר אזהרות של הסור מרע, נתחיל להזהיר אור. להזהיר במובן של זוהר, להזהיר במובן של לשפוך אור, של לשפוך זוהר, של להשפיע, של להשפיע דברים של אור, של טוב, של זוהר. לתת מהזוהר שבנו לילדים, להשפיע עליהם זוהר, כדי שגם הם יזהרו בחושך. זאת אומרת, שיהיה להם איזשהו במרכאות, אפשר לקרוא לאיזשהו ערך מוסף, של מעבר לחיילים שיודעים מה נכון ומה אסור. אלא לתת להם את הערך המוסף הרוחני הזה של זוהר, של אור. שהם עושים טוב. לא, לשבח אותם, בדיוק. לשבח אותם, למצוא במקום להיות במקום של נו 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 ועשו וזה לא וזה לא, אל תיגע, עשו. לעבור לרמה אחרת של דברים שבה אנחנו במקום להזהיר, בלא לא לא, להזהיר באור. זאת אומרת, לחנך בצורה אחרת עכשיו. עכשיו להכניס חינוך אחר, בצורה קצת שונה. לא לכוונה לרוחניות. כן. לא רק. לא, לא, לא רק. כן, לומר... לא רק. אנחנו מדברים במושגים של רוחניות, אבל אנחנו תכף נעביר אותם לפרקטיקה יותר. זאת אומרת, אור יש לו תכונה נהדרת שהוא יכול להעיר ולהעיר ולהעיר והוא לא נגמר, הוא לא מפסיק, לא נגמר לו לאור, הוא פשוט מאיר. אנחנו יודעים שאנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא אור אינסוף, שכל התכונה של הקדוש ברוך הוא זה ההשפעה של אור אינסוף, הוא רק נותן, הוא לא מקבל שום דבר. ואנחנו מכינים את עצמנו או עושים מעצמנו כלי לאור הזה כדי שהוא יוכל להיכנס. על ידי מה? על ידי החינוך שאנחנו מחנכים את עצמנו. או על ידי זה שאנחנו עוזרים לילדים שלנו להתחנך, כדי שגם הם יוכלו לקבל מהאור הזה. אנחנו בעצם צריכים להראות להם איך מקבלים את האור הזה, ולעשות בעצם אותם גם כלי שיכול לקבל את האור, בזה שאנחנו מתחילים להזהיר עליהם מהאור שלנו. הרב יובל כהן אשר פעם דימה את זה לצינור שמחובר לברז פתוח. הוא אמר, גם אם הצינור פתוח מהצד השני, והמים זורמים כל הזמן החוצה,
עדיין הצינור מלא כל הזמן. אין מצב שהצינור מתרוקן. המים כל הזמן זורמים. הברז פתוח, המים זורמים החוצה. זה לא משנה, הצינור עדיין מלא. הוא כל הזמן מלא, הצינור אף פעם לא ריק. ככה גם האור. אור לא הולך לאיבוד. אפשר לתת ממנו ולתת ממנו ולתת ממנו ולא נגמר. זה בכלל לא נגמר. עכשיו זה הזמן בשנה שאנחנו בעצם מוסיפים אור לכלים שלנו. אנחנו בעצם בזמן של חינוך עצמי. הזמן של ספירת העומר זה הימים שבהם אנחנו עובדים על המידות שלנו. הערב טוב. זה הימים שאנחנו עובדים על המידות שלנו, על תכונות אופי שלנו. אנחנו בימים של חינוך עצמי ואנחנו בימים שאנחנו כל יום מתקדמים עוד יום. עכשיו אנחנו נמצאים בשבוע הנצח. תסברתי את זה בשיעור שעבר, אם אתם זוכרות, שכל שבוע הנתק. שכל שבוע יש לנו ספירה אחרת בשבעת השבועות האלה, עד שאנחנו מגיעים לחג השבועות, וכל יום בתוך השבוע מצטוות עם אותו, עם אותה מידה של השבוע ויש זוגות. למשל, השבוע הראשון של ספירת העומר היה השבוע של חול המועד פסח, והוא היה שבוע חסד. זה באמת שבוע שנדרש מאיתנו הרבה חסד, כי יש הרבה אורחים והרבה בני משפחה, ודווקא לאנשים הקרובים לפעמים הרבה יותר קשה לעשות איתם חסד מאשר עם אנשים זרים, וזה דרש מאיתנו לעבוד על עצמנו. אבל כל יום במהלך אותו שבוע מצטוותת אליו גם אחת מהספירות האחרות. אז בשבוע למשל הראשון של ספירת החסד, היום הראשון היה חסד בחסד. היום השני היה גבורה שבחסד, כי זה הספירה השנייה. היום השלישי היה תפארת שבחסד, כי זה הספירה השלישית. וכך הלאה וכך הלאה. עכשיו אנחנו בשבוע הרביעי כבר, אנחנו בשבוע הנצח. וכל יום מהשבוע הזה הוא מצטוות בדיוק. אז היום הראשון של הספירה היה חסד שבנצח, היום השני היה גבורה שבנצח, והיום אנחנו בתפארת שבנצח. אנחנו עוד מעט ניכנס לנצח שבנצח, שזה מחר. נצח נצחים. אז השבוע הנצח זה שבוע שהוא מועד לפורענות וצריך מאוד להיזהר בו. למה? כי כשרוצים לנצח, אז הרבה פעמים מגיעים להתנצחויות. לנצח ולהתנצח זה אותו שורש. אז זה יכול להביא להרבה ויכוחים ומריבות בבית. אז זה שבוע שצריך מאוד להיזהר בו, מוויכוחים וממריבות ומהתנצחויות. שבוע זה. שבוע הנצח... לא, עוד לא, יש עוד... אז שבוע הנצח, אנחנו מסתכלים שיש לו לשבוע הזה הרבה מאוד כוח. נצח, התנצחות, יש לו הרבה כוח, שאם לא רותמים את הכוח הזה למקום חיובי, אז הכוח הזה הופך לוויכוח. תראי מה הולך עם טראמפ ואיראן. כן. אז אם יצא לכם כבר לריב השבוע, עכשיו אתם מבינים למה, ואם לא יצא לכם לריב השבוע, אשריכם. אז תריבו קצת, גם זה צריך. על פי הרב וולבה, העבודה על יצר הווכחנות, שזה עבודה על המידות שלנו, זה הצעה שלו, לקבל עצה מבן אדם שבדרך כלל קשה לנו לקבל ממנו. עצה, רעיון, מתכון, דעה של מישהו שבדרך כלל אנחנו לא מעוניינים, אין לנו, יש לנו עניין שלא לקבל ממנו. לפייס אותו? לא, לקבל עצה ממישהו שבדרך כלל אנחנו לא בא לנו לקבל ממנו. Somebody you don't like? לא, לא יודעת. Or don't respect? יריב, יריבה, מישהו שלא בא לנו, לא בא לנו בטוב. אז מה? תעמדי ברחוב עם שאלת. רגע, לא. באמת את מתכוונת? בשיא הרצינות. לחפש לריב? לא, מה פתאום, לא לחפש לריב, מה פתאום. בעצם הרבנית ימימה כותבת שלנצח את הרצון לנצח זה הניצחון הכי גדול. אז זאת העבודה של השבוע הזה. עבודה על הצורך לנצח, על הרצון לנצח, על היצר להתנצח, על המדגדג הזה להתווכח ולריב, זאת העבודה של השבוע הזה. אז בעצם אנחנו בימים של ספירת העומר שבהם אנחנו עובדים על האורות שלנו, על הכלים שלנו, על המידות שלנו, ולכן זה גם שבוע מאוד מעניין, תמיד זה אין במקרה, אבל הפרשה הזאת מגיעה עכשיו, שזה הזמן להזהיר את הגדולים על הקטנים. זאת אומרת שאנחנו הגדולים,
שאנחנו הגדולים נוכל להשתמש במה שאנחנו לומדים, במה שאנחנו משיגים בעצמנו, כדי להזהיר, לזהור את זה בחזרה על הקטנים, ללמד גם אותם את העבודה הזאת. אז על זה רבי מלובביץ' ממשיך ואומר, המילה להזהיר קשורה למילה זוהר במובן של אור. לאורך ימי הספירה האדם מזכך את האישיות הפנימית שלו צעד אחרי צעד על בסיס יומי, ומתקדם בהדרגה לעבר שלמות רוחנית. מתקדם, אנחנו בדגש על ההתקדמות לעבר. שלמות רוחנית, אני לא מאמינה שנגיע, אבל לפחות אנחנו בכיוון. ועל כך ניתנת ההוראה כאן להזהיר הגדולים על הקטנים, שבעצם בהוראה כלולה החובה לקדם את הילדים שלנו, גם אותם לעבר שלמות רוחנית, עד אשר יזהירו ויעירו באור רוחני. זה הקטע של התורה שמלמד אותנו. עכשיו אנחנו לוקחים את כל הרעיון רוחני הזה, ורותמים אותו לתוך החיים שלנו. מה, איך אנחנו עושים את זה? איך הורים מזהירים אור? איך אנחנו בפועל עושים את העניין הזה של להזהיר את האור על הילדים שלנו? אז הדבר הכי שמזהיר אור על ילדים, על אנשים בכלל, זה עידוד. להעיר אבל בעידוד, לעודד אותם. באנגלית קוראים לזה encouragement, שזה מילה נהדרת שנורא מתאימה לעניין, מכיוון שזה באמת נותן לבן אדם, כשמעודדים אותו כמו שצריך, זה נותן לו כוח מבפנים, יש לו כוח מבפנים שנותן לו אומץ לסמוך על עצמו, לעשות דברים, לעבור את החיים האלה, לעבור את האתגרים של החיים. אז מה זה ההגדרה של עידוד? ההגדרה של עידוד זה כל דבר שמעלה את ערך האדם בעיני עצמו. שזה די טריקי. כי איך אני יודע מה מעלה את ערך האדם בעיני עצמו? בשביל זה אני צריכה להתחבר לבן אדם השני. להכיר את העולם של הבן אדם השני. שבעצם שאני צריכה להבין שכל דבר שאני אומרת, עושה, מחווה, מתנהגת, מהירה, מסתכלת, אפילו נוגעת, כל דבר גורם לבן אדם השני להרגיש עם עצמו ככה או אחרת, אוקיי? אז אם אני מצליחה בכל הדברים האלה לגרום לבן אדם השני להרגיש טיפה יותר טוב עם עצמו ממה שהוא הרגיש קודם, אז אני עודדתי את הבן אדם. נתתי לו, הזהרתי עליו, זהרתי עליו אור, נתתי לו איזשהו כוח, אפשרתי לו להרגיש עם עצמו יותר טוב. וכשבן אדם מרגיש עם עצמו יותר טוב, אז הוא מרגיש שווה יותר. מרגיש שיש לו יותר ערך, וזה הערך העצמי של הבן אדם. וככל שהערך העצמי של הבן אדם יותר גבוה, ככה לבן אדם יותר טוב בחיים, כי הערך של הבן אדם בעיני עצמו זה בעצם הדבר הכי חשוב בעולם, כי כשלבן אדם יש דעה מאוד טובה על עצמו, אף אחד כמעט לא יכול לקלקל לו את הדעה הזאת עליו. אז את הכוח הזה, את האור הזה להזהיר, ולבנות ילדים שמהתחלה יש להם בסיס חזק שאף אחד לא יכול בעצם לערער אותם מבפנים, כי זה כל כך חזק מבפנים. זה לא אופי? זה לבנות אופי, זה לחנך. אבל זה חינוך. זה חינוך. אז אני לא יודעת להגיד לך, כי זה ויכוח שקשה לגמור אותו. אז אני ואנחנו, אנחנו נחליט שזה 50-50. אז ככה אנחנו, 50% זה גנטי, 50% יש השפעה, כאילו nature ונרצ'ר, אף אחד עוד לא הצליח להגיע לתשובה חד משמעית. אני מאמינה באמת שזה 50-50, אין לי הוכחות מדעיות לזה, אבל זאת, גם מכל המחקרים שאני רואה, כל אחד, 80-30, 60-40, בסופו של דבר זה יוצא די חצי-חצי. אז ככל שהערך של הילד בעיני עצמו הוא גבוה יותר, זה אומר, אני מסתכלת על זה כמו על חשבון בנק של ערך עצמי. אז ככל שהיתרה שלו בחשבון בנק של הערך העצמי גבוהה יותר, המשיכות לאורך היום שמתרחשות בחיים, כשאנחנו נתקלים באתגרים ובקשיים, פחות משפיעות על היתרה הזאת, ככל שהיתרה גבוהה יותר. בואו ניקח לדוגמה, בשביל שננסה להבין את זה טיפה יותר. בוא נגיד שבכל פעם שהורה מעודד את הילד שלו, כאילו כמו שצריך, זה נקודה. נקודה בחשבון הבנק של הערך העצמי. ובוא נגיד שבכל פעם שהוא יוצא מהבית והולך לבית ספר,
וילד פוגע בו או מעליב אותו, יורדות לו מחשבות הבנק הזה 5 נקודות. תכף אנחנו נגיד לכם למה. למה 1 ו-5. אז אם נגיד הייתה לילד הזה יתרה של 1,000 נקודות בחשבון הבנק של הערך העצמי, 5 נקודות מ-1,000 נקודות זה חצי אחוז. אבל אם לילד הזה היה רק 100 נקודות ביתרת חשבון הבנק של הערך העצמי שלו, 5 נקודות מ-100 זה 5%. זה הבדל של פי 1,000 אחוז בין חצי ל-5. זה פי 1,000 אחוז ופי 1,000 אחוזים. זאת אומרת שככל שיש לילד יותר נקודות בחשבון של הערך העצמי שלו, החלק היחסי שיורד מהמשיכות לאורך היום, לאורך החיים בעצם, יש לו פחות השפעה על הערך העצמי של הילד. זה פחות מטלטל אותו, פחות מערער אותו. אז אנחנו מבינים שבעצם המטרה בעצם הכי גדולה של החינוך, מעבר ללהנחיל את ה... אמרנו, כבר עברנו את הסור מרע. אז המטרה הכי גבוהה, הכי גדולה של החינוך, זה בעצם להוציא ילד עם יתרת חשבון בנק ענקית של ערך עצמי. כי כמה שיש לו יתרה יותר גדולה, ככה הטלטלות של החיים פחות מערערות אותו. כי לא תמיד זה 5 נקודות, יש דברים בחיים שעולים יותר מ-5 נקודות. אז אם יש מיליונים ויורד 1,000, זה לא כזה נורא. זה מרגישים את זה, אבל זה לא כזה נורא. אז איך, אז אנחנו, המטרה שלנו זה לעודד, תכף נגיע ללעודד, אבל לפני זה אני רוצה להגיד לכם למה דיברתי על 1 ו-5. למה נתתי את הדוגמה של 1 ו-5. כדי שלחיובי תהיה השפעה ממשית על החיים שלנו, צריך שיהיה לנו יותר חיובי משלילי ביחס של לפחות 1 ל-5. זאת אומרת, 5 חיובי ל-1 שלילי, כדי שהמאזן יישאר ב-0. זאת אומרת, זה המינימום של המינימום, זה לא מאזן טוב 0. אנחנו צריכים יותר, אבל לפחות 1 ל-5. אני לא יודעת, אני הולכת לפי גוטמן, לפי מה שגוטמן מדבר. ג'ון גוטמן הוא פסיכולוג חוקר ניסויים שיש לו ממש שיטה מוכחת. הוא מסוגל לשבת, לא רק הוא, היום גם בכלל כל מי שיש לו את את הקיט שלו, את השאלונים שלו, ואת מסוגל לשבת מול זוג, לומדים את זה, כן, זה לא כזה פשוט, ולצפות מה יהיה אחוז הצלחת חיי הניסויים שלהם, והוא צודק ב-90%. אם הזוג יצא, מי? גוטמן, אני לא יודעת, מי את מדברת? אני מדברת על מי זה הבן אדם הזה שאני עכשיו מדברת עליו. כן. זה החוקר הזה. אז הוא מצא שבתוך קשר של חיי נשואים, על כל פגיעה אחת שפוגעים אחד בשני, אם יש מינימום של 5 ביטויים של חיבה, הנשואים האלה ישרדו. מינימום. אבל המצב הכי טוב ואופטימלי, זה 20 גילויי חיבה על כל פגיעה אחת. זה המצב האידיאלי, האופטימלי. שמעת? אם היה פחות, אם היה פחות מ5 גילויי חיבה על כל אינטראקציה של פגיעה, זה היה סכנה ממשית של פירוד, של פרידה מזה. אז אנחנו לומדים מזה שאנחנו צריכים לפחות, כשרצוי, 20 אינטראקציות חיוביות על כל אינטראקציה שלילית אחת. אנחנו יודעים כאילו שצריך המון כדי לבנות וכלום כמעט כדי להרוס. Yeah. אז לכן נתתי את הדוגמה הזאת של ה-1 ל-5, כי ה-1 ל-5 זה המינימום של המינימום. לכן נתתי את הדוגמה הזאת. אבל אנחנו יודעים שאנחנו צריכים הרבה יותר, כי הכוח של ה... של השלילי הוא הרבה יותר חזק מהכוח של החיובי בעולם שלנו. זאת אומרת, באמת, להרוס זה במחי יד, לבנות מגדל של קלפים יכול לקחת שעות עם מיליון כישלונות באמצע, ואפילו לא בנגיעה, בפו אחד הורסים את זה, זה לא צריך הרבה בשביל להרוס, אבל לבנות לוקח הרבה זמן, ולבנות בן אדם לוקח שנים, ולבנות ערך עצמי לוקח באמת, כמו בספירת העומר, עבודה יומיומית הדרגתית שמתקדמים כל הזמן. ואנחנו נורא צריכים להבין כמה זה חשוב לעודד,
וכמה זה חשוב לדעת גם לעודד את עצמנו, ואנחנו לא אומרים רק כרגע, אני נותן דוגמאות של הורים וילדים, אבל זה לא רק הורים וילדים, זה גם בינינו לבין בני הזוג שלנו, זה גם בינינו לבין אם יש לנו עובדים, אם אנחנו מעבידים ויש לנו עובדים, אם אנחנו רוצים שיהיה לנו עובדים שהם נותנים אספק טוב ואוהבים את מקום העבודה שלהם, צריכים לעודד אותם. אנשים לפעמים מוכנים לעזוב גמול כספי גבוה מאוד כדי לעבוד בסביבה שמתגמלת אותם מבחינה אישית. מבחינה אישית שמתגמלת אותם. זאת אומרת, הכסף הרבה פחות חשוב לאנשים מאשר להרגיש שהם שווים ובעלי ערך. אז כמה זה חשוב, האומנות הזאת של העידוד, וזה באמת אומנות לדעת לעודד, ומכיוון שזה אומנות, גם כל אחד יכול ללמוד לעשות את זה. ברמה כזו או אחרת, אבל אפשר ללמוד לעשות את זה ולהפוך להיות טובים יותר בזה. Don't you think it's like a new generational thing? שכאילו the old generations לא ידעו כל כך לפרגן and they gave compliments and it was more... I'm talking like the way my parents were raised, like back. I think it's a newer... Or even they say like American, מאוד מפרגנים, very compliment, very polite. אנחנו לא מדברים על polite וcompliment, זה משהו אחר לגמרי. מה, compliments? לא. ממש לא. Compliments זה לא דבר שיש מאחוריו שום דבר, זה ריק. למה? לא נכון. כן נכון. No, but compliments, a full compliment? Maybe she doesn't use the right word. But when you say to somebody, oh, you did really a good job. Yeah, okay. That's a compliment. So that's what you mean, a compliment. אוקיי, אז השאלה היא אם באמת התכוונת לזה כשאמרת לו, שהוא עושה עבודה טובה. אני לא יודע. מה? רגע, אומרים דברים בשביל לשים על הקרח? להגיד, כן. כמו שהם שואלים, כן, how are you? How are you? How are you? How are you? But don't really tell me how you are. כן. That's what they mean. נכון. אז בואו נמשיך. Yeah, but we're talking about... בואו נמשיך. מאוד. כן. אבל מדברים על... הורים וילדים, או מדברים על חינוך פה, אנחנו לא מדברים על מישהו שנכנס לחנות שלי ואני אומר לו, אבל הרגע כן דיברנו, זה דיברנו על עובד ומעביד, דיברנו על זה, דיברנו כן על זה. I think it is a form of compliment. I really do. אז אני מנסה להביא אותך למקום שתביני שזה לא אותו דבר. So give me an example. אנחנו נגיע לזה. אנחנו נגיע לדוגמאות יותר. אבל אני התחלתי להגיד, אני לא יודעת אם את היית כאן שאמרתי את זה, אני הגדרתי מה זה עידוד. עידוד זה כל דבר שמעלה את ערך האדם בעיני עצמו. אוקיי. אוקיי. אז את יכולה, תלוי מי את מדברת ולמי את אומרת את מה שאת אומרת, לאחד להגיד לו, מה אמרת? You did a good job. You did a good job, יהיה משהו נורא מעודד, ולשני זה לא יעשה שום דבר. Telling the girl that she's beautiful. ואם היא לא מרגישה beautiful היום? אוקיי. לא, זה לא יעודד אותה. No. לא. אם היא לא מאמינה לזה, לא. זה לא מעודד. לא. בוא נמשיך. אז בוא נמשיך. אז דיברנו על זה שיש לנו יחס של שאנחנו צריכים אינטראקציות חיוביות ואינטראקציות יותר אינטראקציות חיוביות מאינטראקציות שליליות בתוך הקשר, בתוך מערכת היחסים, כדי שאפשר יהיה להגדיל את חשבון הבנק של הערך העצמי. עכשיו בוא נלך לרב וולבה. הרב שלמה וולבה, שהיה אחד הגדולים מהמשגיחים של הדור שלנו, כתב ספר שנקרא עלי שור, שזה ספר מאוד שור, עלי שור. והוא קורא, הוא נותן שם אחר, הוא מדבר על עבודת השם, אבל מתוך זה אנחנו נבין דברים. הוא מדבר על הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, והוא מדבר על זה שיש תקופות לבן אדם בעבודה שלו עם השם. תקופות טובות יותר ותקופות טובות יותר, פחות, ותשמעו איך הוא קורא לזה. הוא קורא לזה ימי האהבה וימי השנאה והייאוש. עד כדי כך הוא אומר. הוא אומר שכשאנחנו עושים דברים שגורמים לנו הנאה, הם מכניסים ללב שלנו אהבה. והאהבה הזאת נעלמת אחרי כמה ימים. כשאין מספיק הנאה, אז האהבה הזאת נעלמת. ואת מקומה תופסת שנאה. כי לא יכול להיות שיהיה מצב של ריק, של וקום, שאין בו שום דבר. אז אם אין אהבה, נכנס לשם משהו אחר. זאת אומרת, הרב וולבה בעצם מניח את האחריות לתחושת האהבה או השנאה שלנו כלפי מי שאנחנו נמצאים איתו בתוך מערכת היחסים, האחריות על זה הוא בעצם שם אותה עלינו. הוא אומר, אתה אחראי לזה שאם אתה תחוש אהבה או שנאה, זה עליך. למה הוא אומר? הוא אומר, קודם כל צריך להבין
חילופי מצב רוח האלה זה דבר טבעי שקורה בכל מערכת יחסים, ולכן לא צריך להיבהל מזה. כי אחרי שיעברו כמה ימי סיני, יגיעו ימי אהבה בחזרה. אנחנו מכירים את זה בכל קשר שזה קורה. יש ימי אהבה ויש ימי, הוא קורא לזה סיני, אבל לא משנה, כאילו ימי פחות... פרווה, אפשר לקרוא. ימי פחות אוהבים. פרווה, רק תראה. רק תראה בסיני. כן, הוא קורא לזה ככה, אבל זה לא משנה כרגע. אז הוא אומר שהדרך, הוא אומר, הדרך להגיע למצב שבסוף הימי סיני לא נשכח שיגיעו ימי אהבה, צריך, כותב ככה, להחזיק ממנו במקצתו בכל מחיר, כי אז לא יפסיד את אשר השיג כבר. מה זאת אומרת להחזיק? אומרת, מה שכבר השגנו, גם בתקופות שהן פחות סוערות וחיוביות, לא לשכוח את מה שכבר השגנו, להחזיק את זה, להחזיק את זה בזיכרון, להחזיק את זה בחוויה, כי זה מה שיבטיח לנו שנוכל להתחבר לזה אחר כך בהמשך עוד הפעם. הוא אומר, מחזיקים ומגדילים באמצעות ההנאה והחידוש. זה בתוך הקשר עם הקדוש ברוך, אנחנו מזה ניקח. הוא אומר, גם אם אין כל הנאה וחידוש בימי השנאה, יבוא השכל ויכריע. כי הידיעה לבדה, כי התחלפות ימי האהבה וימי השנאה זה דבר טבעי, בכוחה להפיג הרבה מן הייאוש ומן העצבות. זאת אומרת, גם בתקופות קשות, גם כשלא הכל זיקוקי דינור ואש ולהבה, אם אנחנו שומרים בזיכרון שלנו, בחוויה שלנו, שהימים האלה יגיעו שוב, כי הם היו, אז יש לנו את היכולת לעבור את התקופה הלא טובה הזאת, ולהיפגש עם הימים האלה שוב. אבל אם אנחנו לא נשתמש בשכל ונשכח שהיו ימים טובים, ונחשוב שהם לא יחזרו יותר, אז באמת יש סיכוי שזה לא יחזור יותר. אתם מבינות על מה הוא מדבר? זה מחזורות, אבל מה? אנחנו צריכים, בעצם אנחנו מבינים את זה, שאנחנו צריכים בימי האהבה, לפי ההגדרה שלו, לאגור הרבה מאוד בתוך החשבון בנק, כדי שיהיה מה שיחזיק את זה בתקופות של הלא ימי האהבה. זה בעצם הכוונה. זאת אומרת, שאנחנו עוד הפעם אנחנו חוזרים לעניין של החשבון בנק הזה. צריכים לאגור שם הרבה מאוד כדי שיהיה מה שיחזיק את הדבר. שיהיה איזה עוגן שיעגן את הכל ויחזיק, שזה לא יהיה עורבא פורחא ויעלם לנו באוויר כאילו זה לא היה. כמה מצוות כאילו, כמו המצוות זה... הוא מדבר על זה, כן. הוא מדבר על זה, אבל אנחנו לוקחים את זה למקום של יחסים עכשיו. אז הוא אומר... הבסיס חזק כדי ש... אבל הבסיס הזה, זה מה שהוא אומר, הבסיס הזה באחריותנו. אנחנו אחראים על הבסיס הזה, על להגדיל אותו כל הזמן. איך? להשקות את העץ כל הזמן. להשקות אותו, איך אנחנו משקים את העץ הזה? היום אנחנו מדברים על הכלי שנקרא עידוד. בהזהרה. מה? בהזהרה, בדיוק. להזהיר אור, להזהיר אור. אז אם אנחנו מיישמים את זה על החשבון בנק הזה שלנו, אז ככל שיהיה לנו יותר הפקדות בחשבון הבנק של הערך העצמי, ככה בעצם אפשר יהיה לשרוד יותר טוב את הימים שיש בהם הרבה משיכות מהחשבון בנק הזה. ימים של קשיים, ימים של התמודדויות, ימים של בעיות, ימים של לא הולך, ימים של יחסים שפתאום עולים על סרטון, בין אם זה עוד הפעם, בין אם זה בין ההורים לילדים, בין הילדים לעצמה, בין הילדים לחברים שלהם בבית ספר, בין בני הזוג, זה לא משנה, זה עובד על כל המישורים של מערכות היחסים. אז אנחנו בעצם... עוד פעם, המסר שנורא חשוב לדעתי לצאת מהשיעור הזה, זה זה שאנחנו צריכים להשקיע המון בתקופות הטובות. בתקופות הטובות לא לשבת על זרי הדפנה ולהגיד, יא, איזה סבבה עכשיו הכל, אלא להבין שאנחנו חייבים בתקופות הטובות, דווקא בתקופות האלה להשקיע הרבה בקשר, כדי שיהיה מה שיחזיק אותו, את הקשר, בתקופות הפחות טובות. גם אם זה בתוך הזוגיות וגם אם זה בינינו לבין עצמנו. אבל אם זה בתקופה טובה, זאת אומרת שאתה משקיע גם בתקופה הטובה. אז זה מה שאני אומרת, להשקיע בתקופה, לא לשבת בבית ולחכות שזה, ולא, ולחשוב שזה יישאר לנצח. שזה מגיע. כן. אז זה בזוגיות. אולי פעם בזאת השם נעשה שיעור רק על זה, על הקטע הזה של הזוגיות. אבל כהורים אנחנו לוקחים פה את השיעור ואנחנו אומרים, לעודד, לעודד, לעודד ולעודד את הילדים, ותכף נראה איך, כדי שהם יוכלו לצבור הרבה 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 נקודות בחשבון הערך העצמי, בחשבון הבנק של הערך העצמי שלהם. כי זה בעצם מרפד
לילדים את החיים הרבה יותר מכסף על אמת. הרבה יותר, הרבה, הרבה יותר. זה נותן להם כוח הרבה יותר. אז אמרנו ש... כן, אז אמרנו ש... עידוד, ההגדרה של העידוד זה מה שמעלה את ערך האדם בעיני עצמו. וכדי שאנחנו נדע מה מעלה את ערך האדם בפני, בעיניו שלו, אנחנו צריכים להתחבר לבן אדם ולעולם שלו. איך עושים את זה? בואו נראה. אז אמרנו זה אומנות, ויש אנשים שזה בא להם יותר טבעי, ובדרך כלל הם אלה שספגו את זה כבר בילדות שלהם, אז זה בא להם טבע שני, כי הם כבר חוו את זה, אז זה יוצא להם ככה, משפוץ להם טוב מהשרבול, ו... אלה שלא חוו את זה, צריכים ללמוד את זה. אבל מה שבטוח... מדברת על העידוד. על העידוד. מה שבטוח, זה כמו שיש אנשים שבא להם ביקורת נורא בצורה טבעית. נורא בטבעיות בא להם הביקורת. למה? כי ביקרו אותם כל החיים, אז הם בא להם טבעי הביקורת. אז אם ביקורת זה היכולת של הבן אדם, כי גם זה יכולת, להסתכל על החצי הריק של הכוס, עידוד זה בדיוק הפוך. עידוד זה להסתכל על החלק המלא של הכוס. אוקיי? אז אם אני צריכה להכיר את הבן אדם השני ואת העולם של הבן אדם השני כדי שאני אוכל לעודד אותו, מה הוא אוהב, מה חשוב לו, מה מרגש אותו, מה מעניין אותו, מה נוגע לו, מה לא נוגע לו, אני צריכה להבין את הבן אדם השני. ואז אני יכולה למצוא אולי את הדבר הנכון להגיד בנקודת הזמן הספציפית הזאת שתתאים כרגע בדיוק לבן אדם הזה שעומד מולי. לא בהכרח למישהו אחר, שיכול להיות, עובר בדיוק את אותה סיטואציה, אבל לא בטוח שמה שמתאים כרגע להגיד לבן אדם הזה שעומד מולי, יתאים גם להגיד לבן אדם אחר, למרות שהם עוברים בדיוק את אותו דבר. לכן אין דבר אחד שהוא נכון להגיד. ישר זאת נגיד מנואל, כשקורה ככה תגידו ככה, כשקורה ככה תגידו ככה, אין את זה, כי זה מאוד אישי ותלוי בבן אדם שעומד מולנו. במיוחד עם ילדים. יחד עם זה, הרבה פעמים עוזר לחשוב מה היה מעודד אותי אם הייתי בנעליים של הבן אדם השני. Empathy. כן. מה היה מעודד אותי אם אני הייתי במצב הזה? אבל באמת לחשוב על זה. באמת לנסות להרגיש את זה כדי לדעת איך אני הייתי מרגישה במצב הזה ומה הייתי רוצה לשמוע כדי שיעזור לי. להרגיש כרגע יותר טוב עם עצמי, כי זה מה שאנחנו רוצים, להעלות את ערך האדם בעיני עצמו. אז בואו ניקח לדוגמה משהו פשוט, אנחנו רואים ילד, לא יודעת בן כמה, נגיד 5, שיושב ומנסה להרכיב פאזל ולא מצליח. ואנחנו מתחילים לראות מהצד שהוא מתחיל להיות מתוסכל. הוא לא מבקש עזרה, אבל מהצד את רואה שהוא מתחיל להיות מתוסכל. עכשיו, אני מדמיינת ילד אחד, את מדמיינת ילד אחר, כל אחת יש לה בדמיון איזה ילד אחר. אז בעיניי זאת הזדמנות לגשת לילד ולעודד אותו. זאת אומרת, לא תמיד צריך לחכות שהילד יבוא אלינו עם הבעיה. לפעמים אפשר, אם רואים, אם קולטים, שהילד במצב מתוסכל ועוד שנייה הוא בועט בדבר הזה ומעיף אותו, אולי זה זמן טוב לגשת ולהגיד משהו שאולי יעזור לו לצאת מהמקום הזה. אז אני למשל, נגיד במקרה הזה, אני באמת מדמיינת איזשהו מקרה, לגשת לילד ולהגיד לו, אתמול אני זוכרת שהרכבת פאזל שהיה יותר קשה מהפאזל הזה, והצלחת דווקא נורא טוב. אני בטוחה שאתה יכול גם את זה. אבל תשים עליו לחץ, הדבר. לא, אז זהו, את רואה, זה נורא יפה מה שאני אמרת, שדעת למה? כי תראי, לא, כי זה מה שזה עשה לך מה שאני אמרתי. בעיניי, שזה עושה לחץ. זה לחץ? כן. לא, היא אמרה שזה לחץ. שזה מלחיץ. אני לא יודעת שאתה פאזל יצא מאוד, זה לא יהיה לך בעיה לעשות. זה לא מה שאני אמרתי, אבל זה מה שהיא חוותה. זה לא מה שאני אמרתי. היא אמרה שאתה יותר מעודד. זה לא לעודד. זה לא לעשות במקום. זה לא, בעיניי זה לא מעודד, זה כאילו את אומרת לו, אתה לא תצליח לבד. אבל למה הוא לא ביקש ממך? מה? הוא לא ביקש. הוא לא ביקש. רגע, אז את אומרת ש... אני מגיבה למשהו אחר, אני לא מגיבה לבקשה. אז אני שואלת. סליחה רגע, אני מגיבה לזה שאני רואה ילד שיושב מתוסכל, ו-frustrated.
ואני מרגישה שהוא עוד שנייה הולך להרים ידיים, אני לא רוצה שהוא ירים ידיים, אני לא רוצה שהוא יתייאש. אני לא רוצה שהוא יתייאש, אני רוצה לנסות לתת לו כוח. Do you need help? גם זאת אפשרות, אבל האם זה שתעזרי לו יעזור לו להרגיש יותר בעל ערך? לא, אבל הוא יגון אצ'יב. After getting the help, he's going to achieve. מי אמר? אבל השאלה, אנחנו לא ביקשנו to achieve anything. את חושבת? אני רוצה שהוא ירגיש עם עצמו יותר טוב. מה את חושבת? אני לא חושבת. רותי, זה שלך? מה את חושבת שצריך לעשות עם הילד הזה? Because she worked with kids, so that's why I'm curious to know what you think. אני לא חושבת שמה שאמרת זה... אני עוד פעם, אני דיברתי על ילד מאוד ספציפי, בגלל זה זה מה שאמרתי. כן, לדעתי זה מוריד. מה את היית עושה? שנייה, יש לנו גננת פה, מה את היית עושה? רגע, זה מה שאת חושבת מוגילי. That's why I'm curious to know. מה את חושבת? מה את היית עושה? גם לא הייתי מציעה לו עזרה. הייתי אומרת, אתה יודע מה? אולי תעזוב את זה לרבע שעה ותחזור אחר. לא יודעת, אוקיי. משהו בסגנון הזה. אוקיי. אוקיי. נכון. אז תסתכלו כמה זה... שנייה רגע. זה לא ממש חשוב, כי אנחנו מדברים על משהו היפותטי ותיאורטי. אבל תסתכלו איזה יופי זה, שכל אחת בעצם מדברת מתוך העולם שלה, ויש חובה משהו אחר, והייתה חושבת שמשהו אחר היה מעודד את הילד הדמיוני הזה שלנו. אף אחד כאן לא באמת חשבה אותו דבר. דומה... ליד, אבל לא בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, כמה זה דבר רגיש ועדין, וכמה צריך להכיר את הנפשות הפועלות, ולדעת בדיוק עם מי אנחנו מדברים, ומה להגיד לבן אדם או לילד הזה, שבאמת הוא יוציא אותו מהמקום שכרגע אני מרגיש עם עצמי לא שווה, למקום שאני ארגיש עם עצמי שווה. בגלל זה לפסיכולוגים יש כל כך הרבה עבודה. אבל אולי הוא מרגיש לי כלות גר, אולי הוא... לא, אבל את מבינה, זה הפסיק של החיים שיכול להשפיע על הילד, אז... כן, לא חייב, כאילו לא שווה בגלל שהוא... לא, אבל הוא... זה תלוי בילד, אני עוד פעם, זה תלוי בילד, תלוי על מי אנחנו מדברים, ואני בטוחה שגם את רותי כגננת, לא לכל ילד היית נותנת את הפתרון הזה, של תקום, תלך ותחזור. יש ילדים אחרים שהיית אומרת להם משהו אחר. כי לא לכל ילד מתאים אותה... ברור. בדיוק. אז זהו. אז בואו נתן לכם עוד דוגמה אחת. לפני כמה זמן היה לי איזה מטופל בחור צעיר, שביטא חשש מהעתיד. מה יהיה? איך הוא יסתדר? האם הוא יכול? האם הוא יעמוד בזה? אז זה הכוונה החיים? וכו' וכו' וכו'. אז קודם, מה? הוא היה לחוץ. כן, היה לחוץ מאוד. מה יהיה? מה יהיה? איך יהיה? מסתדר? לא יסתדר. אז קודם כל, אנחנו מדברים עכשיו על איש גדול, לא על ילד, הקשבתי לו. הקשבתי הרבה ונתתי לו להוציא את כל מה שהיה לו לדבר. לא הפסקתי אותו. שידבר, שיוציא. למה? שני דברים יש פה. אחד, כשבן אדם מתרוקן, אז מתפנה מקום לקבל משהו חדש. כל זמן שלא יתרוקן הכל, אין מקום לקבל משהו חדש. כל זמן גם שיש לבן אדם מה להגיד, הוא לא פנוי להקשיב. אז יש כאן שני דברים. אחד, לרוקן כדי שיהיה מקום לקבל, והדבר השני, בן אדם שמדבר לא פנוי להקשיב. אי אפשר, זה לא עובד, זה או זה או זה, זה שניהם ביחד לא עובדים, אז צריכים לחכות. כתוב אצלנו במשלי, דאגה בלב איש יסיחנה. רש"י מפרש, יסיחנה מדעתו, זאת אומרת, יסיח את דעתו ממנה. יתעלם מהדאגה עד שהיא תתעלם, עד שהיא תיעלם לו הדאגה. זאת גם דרך להתמודד עם דברים, ויש אנשים שמתמודדים עם זה, ואנחנו עם דרכי התמודדות בדרך כלל לא מתווכחים. בן אדם שיש לו דרך התמודדות עם החיים, לא לוקחים לו אותה. כן, למשל, להבדין, עברנו עכשיו את יום הזיכרון, ואני בשירות שלי הייתי קצינת נפגעים, אז יש הורים שמתמודדים, היו מתמודדים עם האבל ועם השכול בזה שאמא מתאפרת, מתלבשת ויוצאת מהבית, היא לא נשארת בבית. ככה היא מתמודדת, היא מסיחה את זה מדעתה ומתעסקת בחיים. לעומתם יש אחרות שלובשות שחור ולא יוצאות מזה. זה לא דרך אחת נכונה מעניינת, זאת מתמודדת ככה וזו מתמודדת ככה. אז זאת דרך אחת, להסיח מהדעת, תתעלם עד שזה ייעלם. אבל במסכת יומא, בתלמוד הבבלי, שני רבים, אחד רבי עמי ואחד רבי עשי, אני לא יודעת אם אני אומר את השמות שלהם נכון, כי זה לא מנוקד, אז אין לי מושג,
אומרים מביאים משהו אחר, רבי עמי ורבי עשי, חד אמר יסיחנה מדעתו, זה מה שרשי אמר, וחד אמר יסיחנה לאחרים. עוד אחד אמר תשיח מדעתך, והשני אמר תשיח, תדבר, מהמילה לדבר. רשי הלך עם הדברים של רבי עמי הזה, או עמי הזה, אבל רבי עשי הזה מציע לנו אופציה נוספת, יסיחנה לאחרים. לפעמים צריך לדבר עם מישהו על הדאגה שלך, כדי שהיא תיעלם. זאת אומרת, אז אחד, הדרך התמודדות שלו זה מסיח מדעתו. נכון? והשני, אבל זו אותה מילה. שניהם יסיחנה. והשני מדבר, ממלל, בן אדם מדבר את הבעיה שלו. על עצם השיחה עם בן אדם אחר משחררת ממועקה. מקלה, כי זה יוצא, זה יושב על הלב וזה יוצא, ונטינג, דפנטלי. עצם להגיד את המילים, זה מוציא את זה החוצה, זה מפנה מקום, זה מוציא את זה מהרשות שלי, מהיחיד שלי, ביני לבין עצמי, זה נותן לזה פתאום במה, כאילו ברשות הרבים פתאום זה בחוץ, אני שומעת את עצמי מדברת. אני עוד לא קיבלתי עצה, בינתיים אני רק בקטע שלה לדבר, אני רק משיחה. אז עצם הדיבור עוזר לשחרר מה שהיה לחוד בפנים, לחוץ בפנים, נשחרר את זה החוצה. זה כבר הקלה. דבר נוסף, כשמישהו משיח את הדאגה שלו, את הקושי שלו למישהו אחר, עוד לפני העצה בכלל, הוא לא לבד. ברגע שאני הוצאתי את זה מעצמי החוצה ונתתי את זה לך, לא משנה, שיתפתי אתכם, אז יש כאן עוד מישהו שנושא איתי בנטל הזה של הקושי הזה. אני לא לבד עם הדבר הזה. וזה גם כשעצמו מקל אפילו אם אין בכלל פתרון. עצם זה שאני לא לבד עם זה. זה גם כבר מקל. אבל בעיקר, אחד הדברים העיקריים של העניין זה של הדאגה בלב יסיחנה, במובן של לדבר, זה בן אדם לא יכול לעזור לעצמו. הרבה פעמים בן אדם לא יכול לעזור לעצמו, וצריך מישהו מהצד שיוכל לראות את מה שהבן אדם לא יכול לראות בעצמו, כי אנחנו לא רואים את עצמנו. הוא כל כך שקוע בתוך עצמך. לא, כי אי אפשר, מאמי, את לא יכולה לראות את הפנים שלך, את רואה את הפנים של כולם חוץ משל עצמך. אז הבן אדם אחר רואה את הפנים שלך, בן אדם אחר רואה דברים שאת לא יכולה לראות בעצמך. אז לפעמים זה חבר, חברה, בעל, הורה, אמא, איש מקצוע, לא משנה, אבל למצוא מישהו שיוכל לעזור לי, לא רק להקשיב, לא רק לחלוק איתי בנטל, אלא יעזור לי לראות את מה שאני לא יכולה כרגע לראות, כי אני לא יכולה לעזור לעצמי. לפעמים בן אדם לא יכול לעזור לעצמו. תקוע. מה? תקוע. כי הוא לא רואה, הוא פשוט לא רואה. מסופר, בתלמוד הבבלי, במסכת ברכות, מסופר על שלושה אמוראים. אמוראים, כל אמורה, זה מדובר על חכמי התלמוד שפעלו במאה שלישית וחמישית לספירה. אז יש ראשונים, שניים, שלישים, יש כאילו... אז מדובר כאן שלושה אמוראים על שלושה דורות. רבי חנינה זה הדור הראשון, רבי יוחנן זה הדור השני, ורבי חייא בר אבא, שהוא הדור השלישי, שהוא היה תלמיד של רבי יוחנן. והם שלושתם יושבים ומספרים לנו עליהם ככה. רבי חייא בר אבא חלש, שזה זה בארמית, בעברית זה חלה. רבי חייא בן אבא, בר אבא, נהיה חולה. עלה לגבי הרבי יוחנן, בא אליו לבקר אותו רבי יוחנן. כן, זה המורה הראשון, בא אליו לבקר אותו רבי יוחנן, שזה המורה השני. אמר ליה, לא. חביבין עליך יסורין, כאילו, אתה נעים לך, אתה סובל, נעים לך. אמר לו, לא הן ולא שכרן, לא היסורים חביבים עליי, ולא השכר שיש על היסורים האלה חביב עליי. אמר לו, רבי יוחנן, לרבי חייא בר אבא, זה סליחה, זה הדור השלישי, אמר לו, הב לי ידך, תן לי את היד שלך, יהב ליה ידיה והוקמיה, נתן לו את ידו והקימו מהמחלה, כאילו ריפא אותו. אוקיי? אז רבי יוחנן בא לתלמיד שלו, שהיה חולה, אמר לו, תגיד, טוב לך? אתה רוצה כאילו להישאר עם האיסורים האלה? הוא אמר, לא, לא, לא בא לי לא על האיסורים ולא על השכר שלהם, כאילו, קח אותי. נתן לו את היד, הוציא אותו מפה. ממשיכה התלמוד במסכת ברכות. עכשיו, רבי יוחנן, אותו רבי יוחנן שנתן יד והוציא אותו מהמחלה, חלש, עכשיו הוא חולה. עלה לגבי הרבי חנינה,
בא אליו לבקר אותו רבי חנינה, הרבי הגדול יותר. אמר לה, שאל אותו רבי חנינה את רבי יוחנן, חביבין עליך יסורין? אמר לה, לא הן ולא שכרן, לא זה ולא זה. אמר לו, הב לי ידך, תן לי את ידך, נתן לו את היד והקים אותו במחלה. אוקיי? שואלת הגמרא, עמי לוקים רבי יוחנן לנפשיה, שואל בעברית, למה שלא יקים רבי יוחנן את עצמו? הרי מקודם רבי יוחנן עזר לרבי אבא ברכיה לקום. עכשיו שהוא חולה בעצמו, בשמה הוא צריך את רבי חנניה שיבוא להרים אותו, למה הוא לא יכול להרים את עצמו? הרי הוא הרים את הרבי הקודם. ועונה הגמרא, אמרי, שזה אומרים, אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. אין אסיר יכול להוציא את עצמו מהבית כלא. בן אדם לא יכול. יש דברים שבן אדם לא יכול להוציא את עצמו משם. צריך מישהו אחר שיבוא וייתן לו יד ויוציא אותו משם. It's freezing in here. Sorry. It's May. No, it's me. No, it's May and we're freezing. אז עוד פעם, צריך לזכור גם שזה, הרבה פעמים אנשים מתביישים לשתף, מתביישים לספר, מתביישים להגיד, ואנשים חזקים זה לא אנשים שאין להם קשיים. אנשים חזקים זה אנשים שאין להם בעיה להודות בזה שהחיים שלהם לא מושלמים, שהם לא מושלמים, אבל שהם מוכנים להתמודד איתם, זה חוזק, להתמודד עם מה שיש. אז צריך לעודד אחרים לשתף את מה שיושב להם על הלב, אם זה חברה טובה, אם זה בעל, אם זה איש מקצוע, לא משנה. אבל זו עוצמה אדירה דווקא כן לדעת, להושיט יד, לבקש עזרה ולקחת את היד. אז מה עניתי למטופל שלי? איך עודדתי אותו? עוד פעם, ספציפי מאוד לבן אדם המאוד ספציפי, לא בטוח שזה היה עובד, אמרתי מההתחלה, לא מה שמעודד אחד, מעודד מישהו אחר. אחרי שהוא סיים, אמרתי לו, שהרבה פעמים שאנחנו חושבים על הלא ידוע, זה באמת יכול נורא להלחיץ, כי אין לנו שום תעודת ביטוח שבעתיד יהיה יותר טוב. זה לא נשמע כזה מעודד, נכון? רגע, שנייה. תכף, רגע, זה רק היה פתיחה. האמת, זה מעודד. רגע, שנייה, לא סיימתי, זה היה רק הפתיחה. אז זה נשמע כאילו פתיחה, רגע, שנייה, את בטוחה שאת הולכת לעודד אותו? כן, אני הולכת לעודד אותו. אבל אני אמרתי את מה שאמרתי, כי ידעתי מה אני רוצה להגיד אחר כך. אמרתי לו, גם כשהיית בגן, נורא פחדת מה שיהיה בבית ספר יסודי, לא ידעת מה הולך להיות בבית ספר יסודי, היה נורא מפחיד לחשוב על הלכת לכיתה א' עם כל הילדים הגדולים. והלכת, והשרדת, והצלחת יפה מאוד. אותו דבר זה חזר על עצמו בחטיבה, הפחדים האלה על מה יהיה ואיך אני אשרוד, והצלחת ושרדת. ואותו דבר היה כשהלכת לתיכון, מה יהיה, איך אני אעשה, אני אצליח, אני לא אצליח, מה יהיה, איך אני אסתדר, כן יהיה בסדר, לא יהיה בסדר, והצלחת ושרדת. ואותו דבר קרה כשרצת ללכת לאוניברסיטה, הלכת לאוניברסיטה, מה יהיה, מה יקרה, איך אני אסתדר, מה יהיה, אמא לי, הכל יהיה בסדר, לא יהיה בסדר, והנה, הצלחת ושרדת. אז אתה בעצם רואה, החיים שלך הוכיחו לך שיש לך את הכוח להתמודד עם מה שהחיים מביאים. כל פעם מחדש גילית שאתה יכול, זה מפחיד, אבל אתה יכול. אז אם עד עכשיו זה מה שקרה, אין שום סיבה שזה לא יקרה הלאה. כי גם בכל פעם כזאת אתה למדת, ואתה גדלת, ואתה התחזקת, ואתה יותר טוב ממה שהיית קודם. אז בוודאי ובוודאי שמה שזה לא יהיה שהעתיד מזמן לך, אני לא אומרת שלא יהיה קל, שלא יהיה קשה, ואני לא אומרת שלא יהיו בעיות, כי אין תעודות ביטוח. אבל מה שאני כן אומרת זה שאני משוכנעת שאתה תצליח להתמודד עם זה, כי עד עכשיו עשית בדיוק את זה, אז אין סיבה שלא תמשיך לעשות את זה. אותו זה עודד. לא את מישהו. אותו, עוד הפעם, יכול להיות שגם אותך זה היה מעודד, אבל את הבן אדם הזה זה עודד. יכול להיות שמישהו אחר צריך היה להגיד לו, אל תדאג, לא יקרה לך שום דבר קשה בחיים, אני לא יודעת. לא יודעת מי שיעמוד, מי עומד ממול, אבל צריך להתאים את הדברים לבן אדם שעומד מולנו. זה צריך להתאים לבן אדם שעומד ממנו, כי זה היה מדהים לראות, כי זה ממש פיזית, הבן אדם מזדקף. כאילו הוא ישב ככה ופתאום הוא הזדקף. פיזית רואים שוואלה, נהיה לו, פתאום הוא מרגיש שיש לו מקום בכתפיים, יכולות לשאת עוד קצת משקל. זה נשמע עכשיו קצת אחרת.
כי נתתי לו זווית ראייה חדשה על עצמו. בעצם אני הסתכלתי עליו, על מה שאני יודעת עליו, ושוב ציפרתי לו את מה שאני יודעת עליו. משהו שהוא באותו רגע לא יכל לראות לבד, כי העומס של הדברים שהלחיצו אותו, לא נתנו לו לראות בבירור את עצמו. אני לא סיפרתי לו שום דבר שהוא לא ידע קודם, רק מין מיקוד כזה של קרן לייזר, הנה, אתה רואה, הנה יש את זה שם. אבל היה בעיתוד הזה שנתתי לו עוד משהו שהוא מעבר למילים. מעבר למילים. זה היה המקום שממנו זה הגיע. מהמקום שממנו זה יצא, כי זה יצא לי מהלב. לא אמרתי רק בשביל להגיד לו, אלא באמת התכוונתי לכל מילה שאמרתי לו. באמת התחברתי אליו ולמילים ולמה שיש לי להגיד לו ולרגש שיש לי בתוך המילים האלה להגיד לו. זה לא היה סתם מילים, זה לא היה סתם טקסט לקרוא. זה היה באמת להגיד משהו מכל הלב. אכפת לי, אכפת היה לי מאיך שהוא מרגיש, אכפת היה לי לגרום לו להרגיש טוב, אז לא סתם אמרתי את מה שאמרתי, אלא הוצאתי את זה מהלב. ואנחנו יודעים שדברים שיוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב, ואתם יודעים שיש המשך למשפט הזה, ואני לא ידעתי עד היום, ההמשך שלו הוא, ודברים שאינם יוצאים מן הלב, לא יעברו דרך האוזן. כן? לא ידעתי את זה, עכשיו אנחנו יודעים שיש לזה גם המשך. דברים היוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב, דברים שאינם יוצאים מן הלב, לא יעברו דרך האוזן. זה לא עובר, זה לא נכנס, זה לא אמיתי. אין לזה את האמת, אין לזה את הכוונה מאחורה. אז לא, אנחנו גם יודעים, במיוחד שאנחנו מדברים עם אנשים פנים אל פנים, כן? שכמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. כשבן אדם מסתכל לבן אדם אחר בפנים, ומהדהד לו את התחושה, את הרגש, אז זה מתחבר בלב, אז גם הלבבות מתחברים. ואם הלבבות מתחברים, אז שהדברים יוצאים מן הלב, הם מתחברים ללב אחר. אנחנו חייבים להגיע למקום הזה שזה לא רק מילים. אנחנו לא סתם אומרים דברים. צריכה להיות מאחוריהם כוונה אמיתית, אמת. צריך להיות מאחוריהם איזושהי אמת. כי כשאנחנו באמת מתקווים, אז זה באמת נוגע. אנחנו באמת מצליחים לגעת, אנחנו באמת מצליחים להשפיע. המצודת דוד, רבי דוד אלטשולר, כותב, כמו דרך המים מראים הפנים בדומים לפנים המסתכלים בהם. אם שוחקות, שוחקות, ואם עצובות, עצובות. כן לב האדם לאדם, אם ליבו טוב על חברו, ייטיב גם ליבו, ואם רעה, תרה גם היא. כל כך, כל כך פשוט וכל כך יפה. זה כאילו, זה הבסיס של הבסיס של הדברים. זה לא רק מה אומרים, זה גם נורא איך, ולא רק האיך, אלא גם מאיפה זה יוצא. מאיפה זה יוצא? לא, זה לא בשפתיים, זה צריך לצאת מהלב. לא יכול להיות מהשפה. אבל גם כדי להגיד ויש להגיד. אז אנחנו צריכים, אנחנו, כהורים אנחנו עושים כל כך הרבה בשביל הילדים שלנו, ואנחנו צריכים לזכור שהצדה הנפשית, הרוחנית שאנחנו נותנים להם, יש לה משקל וחשיבות הרבה יותר גדולה מהצידה הגשמית שאנחנו נותנים להם, הדברים, אפילו מהאוכל. באמת אפילו מאוכל. לפעמים מילה טובה, של מילה טובה שווה יותר מסנדוויץ' לבן אדם שרעב למילה טובה. אז לתת לילד כל מה שהוא רוצה, לא בונה לו ערך עצמי גבוה. זה לא הלחנך שאנחנו מדברים עליו. אנחנו צריכים לבנות את הבן אדם, וכדי לבנות את הבן אדם, צריכים לעשות שני דברים. מתחילים בסור מרע, ואז ממשיכים ב... ועשה טוב, שזה להזהיר אור, להזהיר את הגדולים על הקטנים. הגדולים צריכים להזהיר אור על הקטנים. לעזור לילד להכיר את הכוחות שלו, לעזור לילד להכיר בזה שיש לו כוחות, להכיר את הכוחות שלו, ולגדול כשהוא עשיר בערך עצמי. זה העושר הכי שווה שיש, כי גם אי אפשר לקחת את זה. אין פשיטות רגל בעושר הזה. הורים צריכים לזכור שאנחנו לא יכולים להתמודד עם החיים בשביל הילדים. אי אפשר לעשות בשבילהם. זה גם לא נכון לעשות בשבילהם. כשאנחנו עושים בשבילהם, הם לא לומדים שהם יכולים. ואם הם לא לומדים שהם יכולים, הם לא לומדים שהם שווים. ואם הם לא לומדים שהם שווים, אין להם ערך עצמי. ילד צריך ללמוד שהוא יכול לבד. והדרך היחידה ללמוד לבד זה כשקשה לי ואני מצליח. אז הוא יודע שהוא יכול. לא כשזה קל ואני מצליח. זה נחמד, אבל זה לא שווה הרבה. אז ככל שלאדם, לילד הקטן שיגדל להיות להם, יש משאבים יותר גדולים פנימיים בעצמו, חשבון בנק כזה של ערך עצמי גבוה, גדול יותר, ככה היכול שלו להתמודד עם החיים, עם האתגרים שלהם, עם הקשיים שלהם, טובה יותר.
זה משוואה בטוחה, אין אפס. זה לא שאין בעיות, אבל אפשר פשוט לעבור את כל הגלים האלה בלי להתמוטט. אנחנו רוצים להתמודד, לא להתמוטט. זה מה שאנחנו רוצים. אז החלק מהמזון שאנחנו נותנים לילדים שלנו חייב להיות עידוד. זה מזון נפשי, זה מזון רוחני. ואם שמים לב, במהלך היום אפשר למצוא מקומות לעודד כל ילד, גם את הילדים שנראה לנו שאין מה לעודד אותם ושקשה נורא לעודד אותם, אפשר למצוא במה אפשר לעודד את הילדים האלה, אם מסתכלים ומחפשים. אז בואו קח ככה כמה נקודות לסיכום, אני לא, אולי לא אצליח לעבור על הכל, אבל חלק לפחות. אז אנחנו דבר ראשון, מחפשים מקומות שבהם אנחנו יכולים להגדיל את חשבון הבנק של הערך העצמי של הילד כל הזמן. צריכים להיות מכוונים על התחנה הזאת במקום על התחנה של הביקורת. אוקיי? להחליף תחנה. תחנת חצי הכוס המלאה לעומת תחנת חצי הכוס הריקה. כדי שעידוד יוכל לעבוד, זה חייב להיות דברים שיוצאים מן הלב כדי שאכן ייכנסו אל הלב, אך הדברים צריכים להיות כנים ואמיתיים, מחוברים, ואנחנו צריכים באמת להאמין למה שאנחנו אומרים. זה לא יכול להיות סתם להגיד משהו. תסתכל על הציור של הילדה ולהגיד לה, איזה יופי, ובעינייך זה מה זה לא יופי? אז אל תגידי לה שזה יופי אם זה לא יופי, כי ילדים מרגישים את הזיופים האלה. אל תגידי לה זה יפה אם זה לא יפה. תמצאי משהו בציור שמוצא חן בעינייך ועל זה תדברי. איזה יופי הצבעים, איזה יופי מילית את כל הדף, איזה יופי השארת שוליים ריקים, לא יודעת, איזה יופי לא יצאת מעקבים, לא יודעת. משהו אמיתי, להגיד משהו אמיתי, לא להגיד סתם, לא להגיד סתם דברים. דבר שלישי, הדברים צריכים להיות כאלה שהתחברו לעולם של השני, ויחד עם זה לזכור שלא כל מה שמעודד אחד מעודד מישהו אחר. צריכים לזכור את העניין הזה. לפעמים פשוט לשים את עצמנו בנעליים של הבן אדם השני, כדי לנסות להרגיש מה יעודד אותו, ולפעמים לזכור שעידוד יכול להיות בבית, במיוחד עם ילדים, פשוט להגיד תודה על עזרה. כי כשילד מבין שהוא עזר לנו, למבוגרים, ילד קטן בעיקר, שמבין שהוא עזר למבוגר, זה המון כוח. כי אם אני הקטן הצלחתי לעזור למבוגר, או סימן שאני, יש ממשהו. אז אפילו תודה על עזרה יכולה לעודד ילד קטן. להגיד תודה. הצלחות קטנות לאורך היום הן מעודדות בפני עצמן. הצלחה זה דבר מעודד לכשעצמו. אבל אם אנחנו גם ראינו את ההצלחה ואמרנו עליה משהו, נתנו עליה עוד מילה טובה, זה מעלה את הסדרה ההנדסית, את היתרה בחשבון הבנק. בבוקר שהילדים עוזבים את הבית, הבעלים, הילדים לא שלהם, הם הולכים לגן, לבית ספר, לאוניברסיטה, לא משנה לאן הם הולכים, באיזה גיל הילד הזה נמצא או הילדה הזאת נמצאת, תתנו חיבוק, תנו נשיקה, תסתכלו בעיניי ותשלחו עם מבט טוב. זה בוסט ענקי לבן אדם לדעת שהוא אהוב. לברך אותם, גם זה. אבל אני אוסיף לך על זה שזה יהיה מכל הלב. כי אם זה לא מכל הלב, אל תברכי. לא יודעת, אמרו לה לברך, והיא מברכת, אז היא יכולה ללכת גם מהר, כי היא צריכה לשירותים ועוד לא שתה קפה. אז גם זה יכול לקרות. היא צריכה להגיד כל הברכה, אז היא תהיה מבורך. בדיוק, אבל להוציא עם קשר עין, עם מבט, עם חיבוק, עם נשיקה, לא לתת, לא ככה, לא לזרוק מהבית, להוציא עם הרגשה של, אתה יקר לי, את יקרה לי, אני לא רוצה שתלכי, אבל את חייבת. כזה. ככה להוציא מהבית. ואת כל מה שאמרתי עכשיו אנחנו צריכים לעשות גם לבני הזוג שלנו. ברצינות, אנחנו צריכים לדבר על זה עוד, על עניין של זה. בשורה התחתונה אנחנו צריכים לזכור שעידוד פשוט מגדיל את הבן אדם מבפנים. וזה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים להזהיר באור, ואור שיגדל ויגדל ויגדל מבפנים, שימלא את הבן אדם באור טוב. זה מה שאנחנו רוצים. אז השיר שאני בחרתי היום, האמת היא לא אני בחרתי, הבן שלי בחר, כי לא הצלחתי למצוא שירים בלי מוזיקה, כי זה ימי העומר ועשו מוזיקה, אז הייתי צריכה למצוא שיר שהוא הקפלה, ולא מצאתי שום שיר שמדבר אליי, כי זה לא יכול סתם, סתם אני אשים שיר הקפלה שלא מדבר אלינו, צריכים למצוא משהו שמדבר אלינו. בשיעור הזה? מה, ועוד לשיעור הזה, נו באמת, אנחנו צריכים משהו טוב. אז הבן שלי נסע וחזר והוא נכנס והוא שר, אז אמרתי לו, זה מתאים.
אז לשיר הזה קוראים You Raise Me Up, של ג'וש גרובן, אבל היום אנחנו, זה ביצוע קפלה של מישהו שקוראים לו פיטר הולנס, אז זה המילים, זה הולך ככה. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can see. לא, ג'וש אוקיי, אז אני מחבאה לפני שאני מסיימת. מאיפה הוא שמע את השיר הזה? זה כל כך לא דורו. למה לא? ג'וש גרובן זה לא ממזמן השיר הזה. טוב, תכף נשמע אותו. אנחנו תכף, אני צריכה לסגור את ההקלטה לפני זה, אבל לפני זה אני מאחלת לנו שנזכה לגדל ילדים שטוב להם עם עצמם, עם אחרים, עם בעולם, שנזכה לגדל ולהגדיל ולהזהיר ולמלא אור ולעודד ולרומם ולפאר לתפארת מדינת ישראל, באמת. אמן, אמן, אמן. ואנחנו מקדישים את השיעור הזה לעילוי נשמת דוד שלי, הקדשנו אותו לאופר בעלי לכבוד היום הולדת שלו, ועכשיו בסוף אנחנו מקדישים אותו לעילוי נשמת דוד שלי, סגן אלוף טוביה בן רגינה, השם יקום דמו, ולעילוי נשמת רבת דוב בן מרים, השם יקום דמו, שנפלו ברמת הגולן במלחמת יום כיפור, ולכל הקדושים שמסרו נפשם על קידוש השם וקידוש הארץ, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, יבדלו לחיים טובים וארוכים, לזרע של קיימה, לגל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה, ולבריאות הנפש ובריאות הגוף של דניאל בן יפה, אמיליה בת אסתר, שירלי בת גילת, ואפריים אפי בן חנה, בתוך שאר חולי עמו ישראל. אמן. שיהיה לכם שבוע טוב ומנצח, ועכשיו אנחנו נשמע את השיר שלנו. אמן.